הנביאים תקנו מגילה, לקרוא את מגילת אסתר בימי פורים. והוא מובא שמבחינת ההלכה, קריאת מגילת אסתר יותר חמורה מקריאת התורה בשבת. מדוע? כי אם אדם לא שמע מילה אחת בקריאת מגילת אסתר, לא יצא ידי חובה. ואילו בשבת כן יצאנו ידי חובה. אנחנו רואים את החומרה, את החשיבות המיוחדת שחז"ל הדגישו בעניין של קריאת מגילת אסתר. מדוע כל כך ההדגשה? רבנו הרי הקדוש אומר שבמילים מגילת אסתר, למעשה יש בזה את הפירוש ואת הרמז על החשיבות של מגילת אסתר. מה פירוש המילים מגילת אסתר? אסתר זה הסתרת פנים, מגילה זה גילוי. על ידי שאנחנו שומעים את מגילת אסתר, על ידי זה נפקע אור ודעת ושפע אלוקי לתוך הלבבות שלנו, לתוך הנשמה שלנו, להתמודד עם כל ההסתרת פנים שיש לנו מתחילת השנה ועד סוף השנה, מפורים לפורים. על ידי שאנחנו שומעים את קריאת מגילת אסתר, אנחנו מקבלים כוח מיוחד בלב למצוא את הקדוש ברוך הוא ואת העצה ואת הדעת האמיתית בכל מצבי ההסתרת פנים שאנחנו עוברים כל השנה. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.